אנחנו ביום האחרון של חודש ינואר 2024. הרבה זמן לא היה מזג האוויר של 10 או 12 שבועיים של גשם אינסופי וקור. מאוד קר, בחרמון ירד שלג. אולי גם כאן יהיו כמה פתיתים. השמיים מאוד מעוננים וקר מאוד בחוץ. מזגן לא כל כך עוזר, אבל זהו, זה החורף. כבר מזמן לא היה כזה. ממש מזמן לא היה כזה. הגשם לא מפסיק לרדת. אני חושבת שבשבוע האחרון ירדו 150 מילימטר. גשם, הנה עוד פעם ירד. חורף 2024.